אסותא אופטיק מציגה מכשיר הלייזר המתקדם והמשוכלל בישראל, אמריס 500E. לפני שמכשיר הלייזר שווין אמריס יצא לראשונה, המעקב אחרי תנועת העין התבצע רק בשני ממדים בציר האופקי. במהלך הניתוח, הקרנית נעה סביב המרכז הכדורי של העין. נוצרת הסתה בין מרכז הטיפול לבין מרכז האישון. מנגנון עקיבה משוכלל, המוצע לראשונה על ידי שווינט אמריס, מפצה על השינויים במיקום הקרנית ביחס לאישון כתוצאה מהתנועה הסיבובית של העין סביב ציר X בתנועה מעלה-מטה וסביב ציר Y בתנועה ימינה ושמאלה. הממד החמישי מתאר את התנועה הסיבובית של העין סביב מרכז האישון. שווינט אמריס מציע מנגנון סטטי ודינמי העוקב אחר תנועת העין בציר החמישי. עינו של המטופל נמדדת בישיבה, ואילו בשכיבה במהלך הניתוח העין מסתובבת מעט. בנוסף, ישנן תנועות סיבוביות של העין סביב צירה במהלך הניתוח. על כל השינויים הללו מפצה מנגנון העקיבה בציר החמישי. בנוסף לזיהוי האישון, מזוהים גם מבנים פנימיים של העין. במידה וחלה תזוזה של מרכז האישון בשל שינויים בתנאי חושך ואור, מנגנון העקיבה של אמריס מפצה גם על כך. שווינט אמריס משלב בין מאפיינים פרוצי דרך ומהירות של 1050 הרץ. התוצאה היא מנגנון מיוחד במינו, העוקב אחר תנועת העין הקלה ביותר בכל אחד מחמשת המימדים.